לא זורקים מטבעות גדולות. יאללה, מירם קופצת, לוקחת הכל. הנה, מירם קופצת, עוברת, לוקחת כל הסכום. וואי, תכלס, אפשר לאסוף פה. תם. Не надо пройти. Где робот? Ушел. О, робот. Вон робот. Вон, вон он. Вот он видно лапки. О, там это хлеба, что я вижу. Ворона все еще там. Ворона. Ворона. יא, מה את מרימה שטויות מהרצפה? היא רוצה לאכול. סמדרי, ורונה. מה זה? וורונה, ספוטגרפירו עליהם? אבן? עם קקשקי. קקשקי. מה זה? קקשקי? מה זה? מה זה? קקשקי של רובוט? כן. מה זה? אתם יכולים להסביר לי מה זה? זה היה אבן עם קקשקי של ורונה. זה אבן? פאפה זה עם קקשקי. בסדר, לא, לא, אין פה שום קק... לא, זה אבן כזאת. עם קקשקי. דווקא מעניינת. יש לנו טישו, לא? כן. יש שקית גם, איפה השקית? אבל ורונה, ראים? איפה טישו? זה אבן יפה. כן, זה טישו שם. שוריה, כבר ניגבתי על המאים. נגיד שקנינו את זה באייסטה. אה, כן, נגיד לי ממש, זה אבן יקרה. קנינו ב-56 יורו. הנה ברונה. מה? סמה. זה יפול מפה, לא? לא, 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 אני לא אצטרך. רובוט נתקע עוד פעם, לא. איזה רובוט אבל? רוצה כזה לבית? רוצה כזה ביתה. גם פה יש כסף, גם פה יש כסף. כן, בכל מקום. גם אנחנו נזרוק. מעבר יד. למה הוא מתחת את הגשם? מתחלח. הוא מתענן. דוש. יש לי לעשות סיבוב על הקרן?